לא יכול להיות מצב כזה שבמדינה עשירה כמו מדינת ישראל, יש כל כך הרבה ילדים רעבים, וילדים רעבים שמגיעים לבית ספר, הם לא לומדים. אחת הדרכים שהמדינה קבעה לעצמה כהתמודדות עם תופעת חוסר הביטחון התזונתי בקרב תלמידים, היא הספקה של ארוחה חמה לכל ילד במסגרת הלימודים. ככה ניתן להבטיח שכשני מיליון ילדים יקבלו ארוחה חמה ומזינה אחת ליום באופן שוויוני. זה אכן היה הרציונל של חוק ארוחה חמה שחוקק ב-2004. היום, 15 שנים לאחר חקיקת החוק, נבדוק מה נעשה ומה יש עוד לשפר. כמו הרבה דברים טובים, גם החוק הזה הגיע מהשטח, מהחברה האזרחית. כשכתבנו את החוק, ידענו שאם אנחנו רוצים חוק שייתן הזנה מגן חובה עד י"ב, או מאלף עד י"ב, העלות שלו כמיליארד וחצי שקלים. ידענו גם שהסיכוי שלנו להשיג את החוק הזה לא יהיה גבוה ולא יהיה קל להשיג בגלל העלות הגבוהה. ובכל זאת החלטנו ללכת על זה. שאפנו לכך שכל הילדים שבאים מהאשכולות הסוציו-אקונומיים הנמוכים, ששם יש חשש למצוקה התזונתית, יקבלו ארוחה בבית הספר. זה נהוג בעולם כולו. למרות שאיפה זו, החוק עדיין מיושם באופן חלקי ב-100 רשויות מקומיות בלבד. ונכון ל-2016, מספר הילדים הסובלים מאי ביטחון התזונתי עומד על 352,000. יותר מזה, נקבע כי החוק ייושם רק בבתי ספר שמתקיים בהם יום לימודים ארוך, מה שסיבך עוד יותר את יישומו. בגלל שחוק יום לימודים ארוך לא מיושם בארץ, אז באמת לא מצליחים להגיע לכל אחד ואחד מהילדים, כי לא בכל מקום, במקומות שבהם יש חוק חינוך, חוק יום לימודים ארוך, מצליחים להגיע לילדים. במקומות שאין שם חוק יום לימודים ארוך, לא בהכרח מצליחים להגיע לילדים. אני, זאת אחת התקלות החקיקתיות הכי קשות בעיניי. כי אם אתם לא חושבים שחוק יום חינוך ארוך הוא לא טוב, בואו נביא משהו אחר, בואו נביא אלטרנטיבה. השאלה למה לא מקבלים מאוד מורכבת. במקומות מסוימים זה תלוי בהורים שלא רוצים. במקומות מסוימים זה תלוי במנהלי בתי ספר שלא רוצים. במקומות מסוימים זה תלוי במערכת החינוך העירונית שמסרבת להיכנס להליכי הגבייה ולתת הנחות להורים, כי הרשות צריכה לשלם כ-10% מעלות המזון, ואם אין לה אז היא מעדיפה שלא לעשות. חוק ארוחה חמה ביקש דרך יישומו לספק גם מענה תעסוקתי לקהילה על ידי הקמת מטבחים קהילתיים, בהם יוכנו ארוחות על ידי התושבים. לי מאוד חבל שנושא התעסוקה לא בא לידי ביטוי מספיק בחוק, בעיקר לאוכלוסיות מודרות, מוחלשות, כמו אמהות חד-הוריות, כמו אנשים בחברה הערבית. אתם יודעים, אפשר ליישם אותו בחברה הערבית נהדר עם אמהות ערביות שיבשלו את האוכל המסורתי שהן מגישות ממילא לילדים, והילדים יוכלו לאכול את זה בצהריים. לי אין ספק שמטבחים קהילתיים אתה יכול להשיג שני דברים, גם מזון יותר בריא, כי זה מזון שיוכן בכמויות יותר קטנות, זה לא יהיה בהכרח מטבח מוסדי, וגם אתה נותן אפשרות תעסוקה לעוד אנשים. אנחנו חושבים שצריכים לעשות עוד, אנחנו חושבים שחייבים להרחיב את מפעל ההזנה עד לכיתה י"ב, אנחנו משוכנעים שצריכים לעשות גם פרויקט שאנחנו התחלנו אותו והוא עבד שנתיים כפיילוט של ארוחה בחופשה, שהוא בניגוד לחוק המקורי לא יהיה אוניברסלי אלא רק לילדים שממשפחות מעוטות הכנסה והזדמנויות. אין ארוחה חמה אוניברסלית כי זה יקר ולא חשוב לממשלת ישראל. אם זה היה חשוב לה, אז הם היו עושים חוק שמחייב ארוחה חמה בבתי ספר. יישום חוק ארוחה חמה נתקל בהרבה אתגרים שכרגע משרד החינוך לא מצליח להתגבר עליהם. למרות כל הקשיים, באוקטובר התקיים דיון בכנסת על הרחבת החוק. נותר רק לקוות שהרחבת החוק תביא לכך שכל תלמידי ישראל יקבלו ארוחה חמה ומזינה, ויפה שעה אחת קודם. ההפגנה הזו עם דגלי פלסטין אומנם על גבול עזה, אך הפעם מהצד הישראלי של הגדר. כמו חיים, כמו כבוד, גם שיבה היא זכות יסוד! Now we hear you. Hello. Hi. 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 Can you see us? So, yes. We're all here in support of the right of return, in support of the great march of return. Okay. How are things on your side? I wish to say to everybody that we welcome your move, your steps towards showing your solidarity with us
with our moves to get rid out of this misery we are living in Gaza. He gives us much support. We welcome that. We send you our solidarity. So people are chanting here that like life and like dignity, return is also a basic right. Thank you very much from the high position of the great return. To see the days have come that we and you stand at both sides of the fence to give the world a new way of sending the message to everybody in the world. We are living to hope for life, not to hope for death. Thank you. Thank you, Hussam. And we really hope to meet you soon in person without a fence between us. We hope so. Inshallah. שותפים להפגנה הם פעילי מועצת השיבה, פורום של אזרחים יהודים התומכים בשיבת הפליטים הפלסטינים. Both of us, we don't want this fence and we want the possibility to cross and visit them, and they want the possibility to return to their homes that are on this side. ونتمنى أن تكون هذه الفعاليات مستمرة وأن تكون هناك حملات للمقاطعة للضغط على الحكومة في الحكومة العصرية في إسرائيل من أجل الاعتراف بالحقوق المشروعة للشعب الفلسطيني وأن نستطيع أن نعيش حياة كريمة وأن نعيش بسلام وأمن على هذه الأرض وفي هذه البلاد. We can hear in the background bombs of gas grenades. We know that the snipers are not too far from here. And you see, as the army does not even allow us to stand in solidarity with these people, we are not causing any harm. בתוך זמן קצר חיילים הגיעו למקום ופיזרו את ההפגנה. العودة إلى ديارنا والعيش سويا في دولة ديمقراطية, دولة علمانية, دولة لكل مواطنيها بغض النظر عن اللون أو الدين أو العرق. We were hoping that more and more Israelis will join us, more and more people around the world will raise their voice against what's happening in Gaza. We thank you very much for your move and hope that your move becomes bigger and bigger, and we hope to see you in the future, in the next future weeks. הפעם הראשונה שניגשתי לרעיון עבודה היה בגיל 17, הגעתי ככה וקיבלו אותי מיד, לא הייתה שום בעיה. ואז הגענו למעמד צילום טופס 101 עם הצילום של התעודת זהות. הייתי רשומה כזכר. על פניו, היה נראה שהכל בסדר. ואז אני קולטת ששבוע לאחר מכן בעצם אין לי משמרות. אני קולטת שגם לא כל כך יוצרים איתי קשר. התקשרתי למנהלת באותו זמן, ואז היא כזה עשתה כזה מין כמו, תראי, הגענו למסקנה שאת פחות מתאימה. לבורגר קינג. אנשים טרנסים רבים מתקשים למצוא עבודה, ומעסיקים לא מוכנים לקבל אותם גם לעבודות הפשוטות ביותר, לרוב ללא קשר ליכולותיהם המקצועיות. מקומות לא אומרים, לא קיבלנו אותך כי את טרנסית, אבל למשל, אני מכירה לא מעט נשים טרנסיות שאנחנו קורות חיים, סופר התלהבו מהן, אמרו, היי, איזה יופי, בואו נקבע רעיון עבודה, את פרקטיקלי כבר התקבלת, ואז היא מגיעה, מסתכלים עליה רגע, אוי, סליחה, אנחנו לא מחפשים עובדים. זה קורה גם במקומות שנחשבים מכובדים ומתקדמים, כמו חברות גדולות. ברגע שהבינו שאני טרנסית, היחס השתנה בצורה מאוד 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 קיצונית. זאת אומרת, מבן אדם הפכתי להיות או קוריוז, או מושא לפטיש, או איזה משהו שצריך להשפיט. זה כבר לא היה. את יכולה בבקשה להכניס לי ביום חמישי? זה היה יותר, קחי תשימי את זה פה, תחי, תקומי, תעופי, תזוזי, תזדייני. אני לא כזאת מטומטמת כדי להבין שהטייטל הזה שינה. חלק מהחיים בעולם בתור טרנסיות זה בדיוק העניין הזה. הרבה מאוד דברים הם לא תקיפה אלימה, למרות שגם מזה לא חסר. הרבה מאוד דברים הם קטנים ומצטברים. לפני למשל בלשון זכר במקום נקבה, אני מכירה אנשים שמעדיפים שיפנו אליהם במעורבת, ומן הסתם זה משהו שהם לא מקבלים במקומות עבודה נורמטיביים, לפעמים אפילו לא עוגים להם עליו. בנוסף לכך, הדרך שבה עובדים התייחסו לקולגה הטרנסית שלהם תלויה מאוד בין הם יודעים על כך שהיא טרנסית או לא. מי שלא יודעים עליהם שהן טרנסיות, בדרך כלל יש חשש שיגלו. הרבה מאוד פעמים גם אנשים אומרים דברים טרנספוביים, גם בלי שתהיה אף טרנסית בסביבה, ולשמוע את זה כשאת יודעת על עצמך, אני טרנסית ואסור שהם יגלו. זו חוויה מאוד מאוד קשה. יכולה לקרום למצוקה נפשית מאוד משמעותית, לפגיעה בתפקוד ביום יום בעבודה. וכשזה קורה במקומות עבודה עם אנשים שאני צריכה לפגוש שוב ושוב, זה מאוד מאוד קשה. מהצד השני יש את מי ש...
יותר יודעים עליהם שהם טרנסיות. במצב הזה יכולות להגפיע כל מיני הערות יותר מכוונות, דברים שנאמרים לכאורה בהומור, אבל בפועל פוגעים, וגם אם אנחנו מורות שהם פוגעים, לא תמיד קחו אותנו ברצינות. נכנסים לי לתחתונים עם שאלות כמו עשית ניתוח, לא עשית ניתוח, את גומרת, את לא גומרת. אני תמיד מגיעה למצב הזה שאני במקומות עבודה, שפתאום אני באמת הטייטל הזה, הטרנסית. אני לא בן אדם עם רגשות, אני לא יצור אנושי בכלל, אני הטרנסית. זה המחיר שאת צריכה לשלם. לא, אני לא רוצה לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שהמחיר שאני צריכה לשלם יהיה שיטריד אותי. כל היום על שאלות מה העבר מין שלי. התחילו לי רגשות שליליים כלפי המקום, הייתי מצליחה פחות ופחות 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 להקים את עצמי כדי להגיע למקום עבודה בעקבות דברים כאלה, בעקבות סיטואציות כאלה. היה לי הרבה פחות אמון באנשים, כי לא ידעתי מאיפה הקפה עוד הפעם תגיע, ובאיזה סוג של שאלה היא תגיע. כשכבר עזרתי אומץ והתלוננתי על הטרדות כאלה ואחרות במקום עבודה, זה בעצם מתחלק לשתי סוגים של תגובות. האחת הייתה, אנחנו איתך, אנחנו זה, ויום למחרת שוכחים מזה. השנייה הייתה, את על זה, לא? הנתונים היבשים גם הם לומדים לטובת הקהילה הטרנסית. על פי הנציבות לשוויון הזדמנויות בעבודה, 68% מבנות ובני הקהילה חוו אפליה בקבלה לעבודה, למעלה מ-40% חוו הטרדות ואיומים, וביניהן גם הטרדות מיניות. לכל הנתונים האלו יש השלכות אמיתיות. למעלה משלושה רבעים ממי שחוו אפליה בעבודה, ענו כי בשל כך נפגע התפקוד שלהם בעבודה, וחמור מכך, מצבם הפיזי או הנפשי הידרדר. אבל השינוי כבר מתחיל. לאחרונה נחנך מרכז תעסוקה לקהילה הטרנסית, שנוצר ביוזמת המרכז הגאה וארגון מעברים. כך בעצם משדך המרכז בין בנות ובני הקהילה שמחפשים תעסוקה, ומעסיקים שמוכנים להעסיק אותם. בדרך, הוא עוזר להן ולהם להכין קורות חיים, להתכונן לרעיון ולהיות בטוחים בעצמם בתהליך חיפוש העבודה. אז בעצם אני והפונים והפונות נמצאים בקשר. אני עוזר בכתיבת קורות חיים, תכנון לגבי איך מתראיינים, איך מחפשים עבודה. אנחנו גם בונים מאגר של מעסיקים שהם רוצים לתת הזדמנות לקהילה. מתוך הקשיים שעברה בשוק העבודה, ליאוז הצטרפה למרכז בתור רכזת הקשרים עם הקהילה. היא עוזרת להפנות את חברי הקהילה לפרויקט, בתקווה שיוכלו להשתלב בשוק העבודה כראוי. אני כן יכולה להחזיק את היד, כן יכולה להסתייע, ומתוך מקום שמבין שזה בעצם מעמד מביך, קשה, בכל מיני רבדים, איך אני יוצאת, איך אני נתפסת, מה רואים, מה לא רואים, לבוא ולהגיד בעצם שהחשות האלה הם בסדר, ואני איתך או איתך, ונעבור את זה ביחד, ועד לעבודה מיוחלת. אז אני מגיע, אני מייצג פחות או יותר כרגע את מדע גדול בקטנה, שזה באמת גוף שבכמה חודשים האחרונים אני כותב שם קבוע בינתיים היחיד בענייני התזונה. חוץ מזה, הגוף הזה ספציפית, שזה דף בפייסבוק למי שלא מכיר, ומי שלא מכיר פליז תעקבו, וזה אנחנו כותבים מגניבים באמת. חוץ מאיתנו יש עוד כמה וכמה גופים אחרים, בין אם עמותת מידעת, שזו עמותה לא ממומנת על ידי תכלס אף אחד בהקשר של תקשורת המדע וספציפית בריאות ולא רק תזונה אלא בריאות באופן כללי, בין אם זה מכון דוידזון שהוא דווקא כן ממומן אבל על ידי מכון ויצמן שזה כאמור מכון אקדמי. ובעצם כולנו ועוד רבים וטובים אחרים שלא הזכרתי, כמו חשיבה חדה של גלעד דיאמנט הנהדר וכיוצא בזה, כולנו עוסקים בסופו של דבר בכל התחום הזה של הנגשת מדע, רפואה, כל מיני עניינים כאלה לציבור בצורה כמה שיותר מדויקת. כשכולנו, אם לא בדיוק המומחים הגדולים בתחום שלנו, אזי כן מומחים מאוד ספציפיים בתחומים שלנו. במדע גדול בקטנה יש לנו פיזיקאים שעוסקים בנושאים XYZ ובזה הם כותבים, מתמטיקאים, כמה מתמטיקאים, אחד שעוסק בכך, אחד שעוסק בכך, רופא ילדים, אז הוא לא יכתוב על דברים שהם לא בדיוק רפואת ילדים, או לא יעשה את זה הרבה בלי, וכיוצא בזה וכיוצא בזה, כשלכולנו המשותף, למעט אולי מה שקורה בדוידסון שהם ממומנים כאמור, זה שכולנו עושים את זה בהתנדבות. אני את הכתבות שאני כותב, אני כותב בהתנדבות וכיוצא בזה, או במילים אחרות, העניין הזה כאן נטו זה העניין. עכשיו, הנה דבר מקסים. לצערנו ולשמחתנו, בערך 80% אם לא 90% מהעבודה שלנו, זה לקחת את הכתבות שמתפרסמות בתקשורת, אני לא אציין שמות,
מתפרסמות בכל מקום תחת כל עץ רענן ולדספרף אותם, או במילים אחרות לעשות להם דיספרוף ולקרוע להן את הצורה. ולמה? כי מגיע להן. אמלק קצר, כמו שאנחנו אוהבים תמיד לעשות במדע גדול בקטנה, אמלק, מי שלא מכיר, ארוך מדי לא קראתי, ובגלל שאני מוגבל כאן בזמן בצורה יפה, אז אני מקצר את ההרצאה הזאת למשפט. חבר'ה מהתקשורת שיש לי עכשיו כאן דיבור איתכם עין בעין, בחיית רבק. תתמקצעו יותר איתנו, תתמשקו איתנו יותר. אני מבין שחלקכם כבר כן פונים לאנשי מקצוע בצורה יותר קבועה, אבל זה עדיין לא נעשה מספיק ולא נעשה נכון. לא נעשה בצורה הנכונה, וכמובן שההרצאה הזאת תדון בדיוק איך. עכשיו, יש כמובן פער מאוד גדול בין תקשורת לבין מדע, בתקשורת לבין ההיבטים הכלליים שלה, לבין איך שמדע מתנהל. בתקשורת הרבה פעמים מחפשים את הסנסציה, את הכותרת, את המשהו שאפשר לתת לו איזה one liner, punch מגניב, משהו שיעניין עכשיו, שיגרום לכולם להקליק לתוך הכתבה הספציפית, בין אם זה קליק בייט לכל דבר אחר. הצרה, מדע זה משעמם. ואני אומר לכם את זה כאיש מדע. מדע זה משעמם, נכון, יש הרבה דברים מגניבים במדע, חורים שחורים, גלוקונאוגנזה, מטאבוליזם, מילים גדולות אחרות, אין ספק. אבל בוא נהיה כנים, כל מי שאי פעם עסק בתהליך המדעי באמת יודע שזה תהליך ארוך, מייגע, לא מרוויחים ממנו הרבה יותר מדי, ובעיקר הדברים הגדולים שמעניינים אותנו, המדענים, זה כל מיני שורות ארוכות לא מובנות במיוחד. אני מצטער, אבל אני נאלץ לחלוק כאן על קודמתי שהייתה כאן, ולצערי, לשמחתי, יהיה כאן עוד הרבה התחלקויות עליה בהקשר הזה, שעיתונאים או אנשים אחרים מחוץ לתחום המדע יכולים לקרוא בקלות מחקר מדעי. לא, אני לא אומר את זה בצורה מתנשאת, אני אומר את זה בגלל ש... תסלחו לי, קראתי את עצמי במשך בערך 6 שנים עד שהגעתי למצב היום שאני יודע לקרוא מאמר כמו שצריך. אוקיי, זה דבר שלוקח הרבה זמן, זה לא קל לקרוא מאמר מדעי ולהבין אותו נכון. קל מאוד ליפול בדרך, כי גם מדענים הם בני אדם שמנסים להישמע טוב. אבל בסופו של דבר, מדע זה די משעמם באמצע. עכשיו, אנחנו תמיד חושבים לעצמנו, גם במדע גדול בקטנה וגם בשאר, למה העיתונות עושה את זה? למה העיתונות מפרסמת כל מיני דברים שברגע שהם נסתכלים לשנייה בתוך המאמר עצמו, מגלים שזה תסלחו לי, קשקוש. למה? האם זה בגלל שקליק בייטים שווה כסף? כלומר, שגם אם הידיעה לא דיווחו עליה כמו שצריך ועשו שם... טעות, שגיאה אדירה שעלולה לגרום לסטרס אדיר לציבור, ונדבר על זה כולל עם גיבוי מאמרי כמובן, האם זה רק בשביל בצע כסף? אולי, ואני יכול להבין את זה, גם אני רוצה להתפרנס, הכל בסדר. האם זה בגלל ההשפעה, וזו באמת נושא הפאנל שלנו היום בסופו של דבר, של הביג פארמה או הביג פוד, של חברות תרופות, חברות מזון וכיוצא בזה, שמטות את השיח בצורה ברורה, שאנחנו רואים במחקרים שממומנים או שמשויכים לאנשים שממומנים, גם לפעמים בתת מודע, ויש לי על זה סיפור שאני לא יכול לספר כאן, אני אספר סיפורים אחרים שכן אני יכול לספר, שמגיעים משם, או אם זה מבורות כזו או אחרת, או מה זאת אומרת בורות, לא בקטע של זלזול חלילה, אלא מתוך פשוט חוסר ההבנה של התחום, וחבר'ה כשאנחנו מדברים על מה שנקרא מדעי הבריאות הציבור, וספציפית מדעי התזונה או מדעי הסביבה לדוגמה, אנחנו מדברים על תחומים באמת מסובכים. עם רפואה קלאסית בדרך כלל אנחנו מדברים על חיידק ומחלה אחת מה שנקרא, אנלוגיה פשוטה זה נקרא, כשאנחנו מדברים על תזונה אנחנו מדברים על בממוצע 129 משתנים שקושרים לכמה וכמה מחלות שונות. לכו תשחקו עם זה סטטיסטית, מניסיון כאב ראש, זה לא קל, באמת, ולכן לצאת מכאן בכל מיני מסקנות או לנסות להבין מחקרים בצורה פשוטה, זה לא הדבר הכי קל. וכמובן שיש את הצירוף צהוב עליי ביותר ללמה התקשורת עושה את מה שהיא עושה, לא, מה? או, תודה, אילומינטי, איך לא? למי שלא מכיר, גגלו, תצחקו הרבה. עכשיו, באמת, איך בהקשר הזה בכלל כל העסק הזה קורה? יש כאן איור נורא נחמד מ-PhD Comics לכל הסטודנטים ואנשי האקדמיה שפה אני ממליץ לכם לעקוב אחרי, שבסופו של דבר, מה שהוא מדגים כאן זה פחות או יותר את הסייקל. במחקר, כמו שאתם רואים למעלה, בסטארט הירי או ריסרצ' זה דבר נורא משעמם. א', קשור לבית ברו, שזה קורלציה מתאם, דבר שמעיד על נסיבתיות מסוימת, נוסחה משעממת מאוד, שהוא בינוני, אגב, רו של 56, מי שלא יודע, זה אחד הדברים כזה. ביתכן של תנאי C בהנחה של D תחת תנאי E. נחמד מאוד. ואז קורה הדבר שבו הרבה פעמים התקשורת חוטאת בו. וזה מה שקורה זה שה-PR, היחסי ציבור של האוניברסיטה או של מוסד המחקר, מוצאים הודעה מפוצצת במכוון, כדי כמובן להביא כמה שיותר גרנטים לאוניברסיטה, זה שוב מובן, הכל כאן סובב סביב כסף, שא' קשור לב'.
זה שא' נמצא במתאם עם ב' לא אומר שום דבר, אומר פונקציה סטטיסטית נחמדת. להגיד שא' קשור לב' בגלל זה, זה שקר, זה לא שונה מזה. זה שקר. מתאם אגב לא מראה על כלום, אבל לא משנה. בכל אופן, הדבר הזה מתגלגל אחר כך לכל מיני ארגוני עיתונאים, ומשם על האינטרנט, ומשם על כמובן לחדשות, ועל החדשות המקומיות, עד שזה מגיע חזרה לאמא, אבא, דודה, החבר הכי טוב של החוקר, שאומר לו בוא נח מצאת הרעל או משהו כזה, או א' צריך להפסיק אותו, כשאתה שבדקת את א' למול ב', יודע שזה ממש אבל ממש לא ככה. במילים אחרות, יש כאן איזשהו פאק כלשהו. עכשיו, הבעיות הנפוצות של תקשורת המדע, אני עושה כאן קצת ספוף או קצת גונב חלקית מעמיתי והבוס שלי ממדע גדול בקטנה, יומירן ניסן, חבר נהדר ובוס מצוין, שעשה על זה הרצאה קצת יותר ארוכה, אז אני ממש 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 מקצר את הבעיות הכלליות. אוקיי, אפשר ממש לעשות על זה משנה, כיצד טוען התקשורת, התקשורת טועה בהגזמה, בדמיון פרוע וטעויות מביכות, בכתבות, קנויות ומוטות שעל זה בעצם כל הפאנל ופחות נתעסק מזה, אבל בעיקר על חוסר הבנה מסוים, שזה לא בדיוק הגזמה, וזה לא ממש טעות מביכה ברמה של כאילו באמת חבר'ה גוגל פשוט, אלא ממש חוסר הבנה. שאליו יש שני תתי מקרים שאני חייב להצביע עליהם. האחד מהם דווקא לא כל כך קשור לתזונה, אלא הרבה יותר לרפואה, והוא מה שנקרא לכל מטבע יש שני צדדים. יש איזושהי נטייה לבני אדם לחשוב, לא יודע אם זה בגלל הגות פוסט-מודרניסטית, על הפוקו, על הסרטך וכדומה, שלכל תפיסה מסוימת יש כמה נקרא לזה שדות שיח מסוימים כאלה ואחרים שאפשר להשוות ביניהם. יש כאן טעות מסוימת. מדע הוא דיקטטורה נוראית, אוקיי? הוא דיקטטורה מאחר ויש דברים שהם פחות או יותר עובדות. בערך כמו שהשמש זורחת במזרח, בערך כמו שהמטבוחה של זוגתי המטבוחה הכי טובה בעולם, זה מצולם ואני מוכן לחתום על זה, ושישנם כל מיני דברים קצת קשה לחלוק עליהם. נכון, במדע אנחנו לא נביאים, ומחר ומחרתיים מתפרסם מחקר ממש טוב חדש שיגרום לי לאכול את הכובע. זה קורה מדי פעם, בדרך כלל פעם בשני עשורים בממוצע, אבל לא לכל דבר יש שני צדדים. והדבר שהכי מכעיס שהתקשורת הרבה פעמים עושה, זה בהקשר הזה של חיסונים. אוקיי? בהקשר של חיסונים יש יותר ויותר קול שניתן למתנגדי חיסונים, שיש שיקראו להם מכחישי מדע במידה רבה של צדק, מאחר ובסופו של דבר יש עדויות מדהימות לכיוון של כמה חיסונים זה קריטי, לעומת כמה שאין עדויות לצד השני, ולהגיד שיש צד שני בגלל שיש אנשים שחושבים את זה, מרגישים את זה, יש להם תפיסה לא נכונה של מחקרים מסוימים שהם קראו ולא הבינו, הבנה לא נכונה של מחקרים מסוימים, זו טעות שעלולה לעלות בחיי אדם. העניין הוא שהתפיסה הזאת גם הולכת כלפי גם עניינים בתזונה שפחות התורגמו בחיי אדם מתים, אבל עלולים גם כן. הדבר השני גם הוא מה שנקרא כשל עם שתיים, הוא I can science everything, או במילים אחרות, נותנים למומחה אחד לדבר על המון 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 תחומים שהם לא תמיד יודעים לדבר על זה. גם תזונאיות הרבה פעמים, ואני אומר את זה כאחד שפעיל מאוד בעמותת התזונאיות שהוזכרה קודם, עתיד בתור אחד ממה שנקרא צוות היגוי של פורום הצעירים שלה, המון פעמים תזונאיות נדרשות להמון המון המון מחקרים ולהבין בכל המחקרים האלה, לא לכולן יש את הכלים האלה, לא כולן למדו אפידמיולוגיה, את התחומים המסוימים, לא כולן כל כך טובות בסטטיסטיקה, וזה בסדר, זה בסדר גם לטעות. העניין הוא להיות מודע לזה, והעניין הוא לנסות לפנות למומחים הרלוונטיים יותר, כמה שיותר להדגיש את זה. עכשיו, הנה כמה דוגמאות. אני מצטער לינון בר גפן אם את עדיין פה, אני לא מזהה אותך פה שאני חייב להזכיר, אבל כן, התחקיר שהיה על הרעל בבית וכל הזה סבל מהגזמה ומחוסר דיוק בוטה. בהקשר הזה ספציפית של רעלים שהובכן ודאי שזה רעל, זה מה שכתוב על האקונומיקה. בניסיון להמליץ שם על דבר מסוים שהיה איזושהי תמצית כלשהי מלוונדר שהייתה מסוכנת בפני עצמה או שנמצאה על ידי האיירק, הסוכנות של האום בכל מה שקשור לסרטן, כי כן, בעלת סיכון מסוים, זה היה בעייתי. במקרים אחרים אנחנו רואים את כל השיח על קרינה לא מייננת מה שנקרא, והתחקירים שכבר פורסמו בתקשורת על ידי כמה וכמה וכמה אנשים ששם היה חוסר הבנה מוחלט, גיוס של מומחים שחלקם לא היו בכלל בתחום ולא היה להם שום הכשרה בתחום, ועדיין דיברו על זה כששוב הרוב המוחלט של מה שכתוב במדע, מטה אנליזות על גבי מטה אנליזות, מחקרים על גבי מחקרים מראים שקרינה בלתי מייננת כרגע בבני אדם לא כזאת מסוכנת, אם בכלל לא מסוכנת, אין לנו מספיק ראיות כדי שאנחנו כמדענים וכמטפלים
מטפלים, נצא בזה באיזושהי הכרזה מסוימת. דוגמה מפורסמת של הדמיון פרוע, אגב, לא הייתה ברוך השם על תזונה, אלא הייתה על עניין אחר לגמרי, בהקשר הזה של אסטרואיד ענק שהיה נמצא במסלול לעבר כדור הארץ. מדובר על כמה מאות מיליוני קילומטרים מרחוק מאיתנו, אוקיי? הגזמתי מאות מיליוני קילומטר, סליחה, מאות אלפי קילומטרים, רחוק יותר מהירח, אוקיי? זה לא היה לעברנו, זה עבר וחלף, אבל עדיין נעשתה סנסציה. כן. עכשיו, שניים, שלושה דברים שהם קצת יותר קריטיים לתזונה, כולל לפחות שני דברים שאני עסקתי בהם באופן ישיר. היה הקטע על הפרצטמול בהיריון והקשר, העלק, קשר לאוטיזם והיפראקטיביות. חבר'ה, מדובר באחד מהמחקרים הגרועים ביותר שקראתי בזמן האחרון, ועדיין גוף התקשורת שדיווח על זה, עשה פשוט את ה-Ctrl-C, Ctrl-V, ממה שה-PR של אותה אוניברסיטה הוציאה, וזה, רבותיי, היה לא רחוק מאוד משקר לציבור, מאחר והמחקר הזה הכל כך מחורר ולא הדגים בכלל קשר לאוטיזם, אלא הדגים לסימפטומים שאפשר לקשר אותם לאוטיזם, ומשם להגיד שזה לאוטיזם, רבותיי, זה קשור כבר לשקר. הדבר הנוסף שהיה על קפה חם מאוד עלול לסרטן או משהו כזה, היה מדובר בהכרזה של גוף של האום, שבסופו של דבר רק הדגים שישנו קשר, ייתכן וישנו קשר אפשרי בין משקעות חמים לבין סרטן הוושט, אבל אנחנו לא באמת יודעים איזה סוג סרטן וושט, כמה אנחנו צריכים להיחשף אליו, וגם המידע הספציפית שהסוכנות של האום התבסס עליו היה מאוד חלש, וכמובן איך לא בלי להזכיר את הכתבות הקנויות והעמותות שאני נורא נורא שמח שבכנס הזה יוצא לנו לחזור על זה כל פעם כמנטרה, וספציפית עם שיתוף מועצת החלב שהיה על כל הפורום של תזונת ילדים. זה לא דבר שהעיתונות שאני רואה נכון מוסרית, לא כאיש בריאות ציבור ולא כאוטוטו תזונאי, מה שנקרא חסר לסיים את הסטאז' באוקטובר, אוקיי? עכשיו, נשאל באמת מה רע בזה. הרי אוקיי, חלק מהקטעים זה טעויות מסוימות, חלק מהקטעים זה בסך הכל דברים שאפשר אולי להתווכח עליהם, אבל יש בעיה. הבעיה של הסטרס, שכאן מקולי קלקין מציג אותה, מתחלקת לשתיים. ההשפעה הרגילה שזאת העלאת סיכון, מה שכתוב כאן בסטטיסטית יפה, זה בסופו של דבר העלאת, קישור להעלאת סיכון, אם אני אדייק. קישור להעלאת סיכון של בין 1.64 ל-2.2.4 בתחלואה קרדיו-וסקולרית. מובהקת, ספציפית לנשים, לגברים יש עלייה של 1.5 ממחקרים שונים, או במילים אחרות, חבר'ה, סטרס הורג. וכתבות כאלה שמעלות את הסטרס, התקשרו לזה. אני עוד לא ראיתי מחקר שקישר איך המדיה על ידי כל מיני הפחדות של הציבור יכולות להעלות סיכון לתחלואה, אבל תאמינו לי, תנו לי גרנט של 20,000 שקל וחצי שנה ואני אסגר לכם את העסק הזה. והדבר השני זה הקשר העקיף. הקשר העקיף זה אחר כך איך אנחנו, ואני מדבר על אנחנו כציבור הקלינאים וכציבור המטפלים וציבור החוקרים נתפסים. אנחנו נתפסים כדמונים, דמונים שמשקרים לציבור, שעיתונות שמעוותת הרבה פעמים את המחקרים שאנחנו אנחנו עושים, מוציאה אותנו כלא פחות ממפלצות מסוימות שמנסות לפגוע בציבור, למכור לו תרופות שהוא לא צריך, כשהאמת רחוקה מכך, כל כך הרבה. אני מסכים וזה ידוע שיש הרבה מאוד מדענים והרבה מאוד אנשי בריאות ציבור ומטפלים שמוטים ומקבלים כספים מחברות כאלה ואחרות, זה ידוע, זאת בעיה מוכרת, ואני רוצה להאמין, ואני מדגיש את הרוצה ואת הלהאמין, שזה לא משפיע על האינטגריטי שלנו, אבל זה לא כזה פשוט. ולכן הפתרון, וכאן אני באמת מסיים כמעט חוץ ממילות שבח, כן, ללינויברג, אני אעשה את זה קודם, מילות שבח, שכן יש שיפור, ולפחות באחד התחקירים האחרונים ראינו יותר ויותר מהספציפיות מהברנצ'ות המקצועיות שלנו מופיעות יותר, וכן שיש שיפור, אבל בכל זאת צריך יותר, והיותר הזה הוא להתמקצע. יש עוד הרבה הרבה מדענים שאפשר לפנות אליהם, יש ואפשר ליצור צוות, וגם צריך לזכור שבסופו של דבר לא כל מומחה מומחה להכל, תפוחים הם לא תפוזים. ולכן, כמילת סיכום באמת, חבר'ה, תקשורת יקרה, אני שמח שאתם פה, ובאמת מכולנו, בואו נעצור את זה, בואו נפסיק קצת, אני מבין את הרצון לסנסציה, אבל בחיית, בנדה גדול בקטנה מקבל עשרות אם לא מאות כל פעם פניות על הפחדות כאלה, וזה אמנם נורא נחמד לי לבזבז את הזמן ולקבל מלא לייקים ושארים על דיספרופים כאלה, אבל הייתי מאוד שמח להתרכז בדברים אחרים במקום, אז בבקשה, להתמקצע קצת יותר, אנחנו פה להתייעץ איתכם בשמחה, תודה.